אמרום הראוי שלום הזה, ויום מה שאמרו, שאף כביות חזוקו, חזוקו, צורך לדעס. אמרוי שהבייני, לבין הזעזח, לא מראוי שלום הזה. מה לבין הפעה שזו יש אמרוי שקיבים בזה ידעו לגולה. אז דם מייד נטו, זוק מנגוליני, שקייל גואל חוזקותו, זה עלו שם חוזק. שקייל גואל, נאמן הוא לספס יזה, גויאל חוזוק. אבל על המים הגויאל אותו. כאן שייך את סקי לשבוך, יצחס כך, זה שייך בסיס חוזוק, זה שישתו, זה כל צבירה, השם שמה, נאסי. צפים את הגיל, את זה החוזוק, זה שייך סיב החוזוק. זה עוד חזוק, זה החוזוק. נה לבה, לא ידעד אבא שם, אוי שאליים, וקר של כל מחור, ואין אוי שלום, זו חסם הזה, אוי זיקיות, שבאת. מויש שינה בלשוינה, כאי מויש את משנה גן נבלושת. קדוש ברוך הציבו שידבר בני ישראל שיקדישי כל בכו. מויש אומר להם, למה שם מויש קדישי כל בכו פייטי כל איך? מויש שלום, זוכה שם, אז זה שצו שם, צהן, נבלוש את המשאר פגעס, המשאר פגעסו, קדישי כל בכו, ושחק למויש לצהן למעט, זוכה שם, אז זה שצו שם, צהן. נה לתארס בארץ השם שמויש אומר בוודאי לישוע מויש הציב הקדוש ברוך וכאן יש גם מויש תפסיק להגיד מה הוא בודאי? נוואי אוי פוס רואים המויש הלכים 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 בוב רואים הלכים המויש אי אשר אי רואים מאוד הלכים המויש הלכים המויש יש לדע למה לישוע הציב הקדוש ברוך למה שמוי אי ואיצלו אובס אומר למויש ששמוי הוואי נה הכל לתארץ. יש שני גאילס. גאיל אחד כשיש להם תויר ומעשם תויר. אז אמרים לגאיל. נמצא בזה אין הקודש בו חצורך לעשס גבירס נזיע גאיל. כשאמרים לכך, כמצא. יש עוד גאיל שהקודש בו חגויל אף שאין אמרים לגאיל. על פי גזור שתהיית לגוי זה ימסך לגזורם. זאת התשפת, שניתן לים אוף 12 גזורים. אז הוא עשה בזאת הסוף גפל. אם צלנה, התשפת גזורים, הידה שייבת ושייבת, אז חלנגת, הסחיס, התשפת גזורים, שפלט מן ים. וניסה הידה שייבת, או הידה ייד, עוד הסחיס, התשפת גזורים, שפלט מן ים. פרארתו, ואיזכו, ים, ובשפי גמחת להם ים, פרירם, פרירם, פרוס פרירם, כיידי היד, עצר להסחיס, ובוס להתנוס המצמס מגוון, אין המצמס עלולי עלולי. וכזה יידי היד, ואז לישון, ואז ועגלת לבינכו, וזה עלול שמיוחד לבינכו. יידי היד, אביס, אז יידי קינד זה אין, זה אין אינציס קינד, עוד משלוח הקינד. וזה חמייחד, אז יידי קינד, זה בסדה בינכו, זה פעשת איך את חוכם, איך את חוכם. חוס אחד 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 אפילו דסקין פרישט דה גרוט אבל דסטח מיאח אז אקיל אז אחד אז אין איינס סקין נאך אז אקין טאסטן מייל דה טאגן דה גאנצע קויך איז נעם קינד דה נאן דה שווען דה דאף פון דה וואס זוק צו דו אז קאמע טאמע אלס אין אורדן דה פון דה שגרויסע טויל פרובלעם הייט צו הון יאש אויד גיל איז א קודש באך גאל אפ שאיין מריעם לגיל דאס טיט נאמע איז נישט רול לגיל נמצא בזי הגיל, צורך הקודש ברוך היא לעשיס גבירס. נו זוכת הריטבו, הריטבו אופן נוסח קטנס. רכן תוס, באתו גיבה לאי למשם, דברוכה, שתהיית פירמו מחי המייסם דו. איימו שתהיית אתו גיבה לאי למשם, מחי המייסם אתו רב ושם. מחל כחיים, מחי המייסם ברחם רב. פיך מויך באל גריס מלך מים מסמחאיה דפעד מושטייט ונעמן אטו לחך יסמייס איז דו דפיר מולך יסמייס מייס דו דו צוס דס דס דק דו פיר סאט מייס דו דו איימל מייס דס אמנש איז מייס דנפן שרצ איז קן קורך רצ קן פנוס דס רייגניש קאס קיט שראן קן אחנוס איז בקים קן קים חד פסח איז דו טרשן גאנצן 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 צריד פנן מוג אפלאש וא איז בשחד, אוף דיימוס, אז מה שבריח, מוי רגש, מוי לטול,
זה בשייף הפושט מחיים מייס, כשירן המס, והחבילת זוג המס בגיל 30 ונקבר בגיל 70. השירן, השירן, גם סנור, זאת אומרת, מחיים מחיים מייס. צווייתם מחיים מייס המיס, סמטרח וגמור, צדיקים, אין זה נגבין שממש גויסס, אין שירן כשמעת אופייה לבל, וממש צדיקים גאת הכל, ברור, תנור. ומחיים מייסם זה, אתה בשבת הרנג עם הקורם, זה לוקח את זה מחיים מייסם. ודריטי זוכתי איז, מטרף מאוד יוי, מטלישה, פוסיאנה שגרים גשתום, אין מציציק מחיים מייסם. מילך מיימס, אין מחיים, אפילו יאני גשתום, המדגעת הכל, איך ציק מחיים מייסם, עלי שמתמקים. ספדר את מנעים ונעתו, להח יויס מייסם. ושם עושה את בשבת הרנג, שפייטה, למה עושה את בשבת הרנג. כמו אז מאמס מת על מייס מחייס. אז מה ידעו לאתו פן המאשת מחיים מייס, ובשייף עד אף תין הגבירס, ופעת הגיבה לא אלה מהשם, אנחנו נראה בין הגבירס מחיים מייס שם. שהוי ישרו במצרים, להוי ביודם תוירה, עם האסם תוירים, שיהיה ריהם לגאילה. בואו נשגמי. אך הקודש בורכי לא ישגיח על המאסם שיש בהם עכשיו. רק הקודש ברוך היא צופה לאוסד ליאס, תאב נסלהם על אורזם. שיקב לי יסור לסעתוירה והמצווה בהר סיני. זו תחושה אפילו לוק המוי של רבייני. הנה הנוי חיבור על בני יסור. שמוי שגפרק לקודם, איזה מידי יש לכו עטו, שאתה רואה את זה ליגה לא יסום. לפי המעצם שלהם, אין הם ריאם ליגה, ששתו את זה עם אוסל איזם. והקודש בורכי, אייה שאייה, אין הכנה מייץ, אומר ליש. אבל איך כאן דרך למה שאוסד ליש, אף שעכשיו אין אמרים, אני משגיח על האוסד ליש שיקב לי יסור לסעתוירה. אבל אצל האומס, ודאי, ודאי, ודווקא שאוסד זן, ודאי, בגדבד, הסוזן הווי על המידה שיש להם אטו, כשגדב ואתו מוסד זן, ודאי זה שם בין המעצב, וזה מגהת. בזה יביא, פחנו יצ, סן קבולה, דה סיידר השיימס, איז אקי, דה סיידר החסט השם. שפייטה כמת, הוואי, שפייטה כמת, עד, איז פוס מר, מגי תרוב, דה צימצם אגרסר, דה דין אגרסר, דה אנחנו זוכ ציישטל מר, איזה מייל ובאות, עמתוק איז דין, הם בשושם, ובאות אידן זה מגוין עזה המצב, זאת אומרת שכנת אוי מזען עם שם הוואי, אבל בשביל הכדף ממשיך זען עם שם אקי, ודות אז הבחין לפני סוף, ודות אז המאז' וקוטן וגודן, ודות אז אלס גז, וכוי מאמין, ודות בשביל הצויך הרושה, וחוף אז בי צודקוי, ובשביל נמתי אין אין מלא, ודות אז הבחין לפני אקי. וזה, עד המקווה, זו הבחינה של אקי. וטוב אצל זה קבונס, ומקווה זה הבחינה של אקי. ואת ואת, ואת הבחינה של טיניק שלא ידעו, וזה כל את הכוח, הרנצה בנגן היד, אז המצה, ווסה המצה למזן, אז הוציא כמצה המצה בשפע, זה לא יש לה איזה משען תרענו. וזה יביא הדיג די כנל משהו נאומרם בתפילה. דו ספשעת כקייל גויאל חוזוק. דו ספשעת חוזוק. Wo sind jetzt Pschad, da viele ein ohne ihre Ehe zu liegen, und sie haben nicht gewähne Ruhe, um zu ausleisen. Gechusek meurisch ist zu euch, das Chazik an mit euch so. So du den Midis, wo du beschäftet ausgestellt, dass du eine gewisse Zeit in der Welt, du solltest dafür gehen. Ma alla Midis, ist du so schön Chusek, ein Mensch mit Psuri Echzele Kai, schreit er. Amen, so können halten den Neujach, ein sehr schweres Geschäft, er kann arbeiten mit der Hand, אפילו הוא הולט נשדה בעיה, אבל מויח כנסת משצווינגן, אז הוא הולט נשדה בעיה, אז הוא הולט נשדה בעיה, אז המן זו קרן הולט נשדה מויח, אבל כביסה זה אך נשא שווה, זה פשט כי קייל גוי חוזק, אקי גאי תלוף אופן מויח, אז הוא מיילה אופן קייסס, דורט נשא מסכם זן, דאך מציקי מצא בחינה של חוזק, כי איזה גיבה הכוי ושס יצוי, כלומר, אם יש חזק על מידוי סוף ניקו גיבה, חיים כשאויסם איזה דובר, שאין הם ריהם לעסס, וכחוי זיקיות, אז אך עשו נשגבוין, תאיס חוי זה כלומר, שחזק עסעצם ווסה בל כוחן, כי דובר שריה לעסס, אין הם ניקר חוי זיקיות. זו מעל צמנך כשמיד ממשיר. פיור זו,
Ein Mensch, der sagt, man darf schweigen jenen. Das ist sehr schwer und das schweigen. Aber dort der Breide zieht sich auf und bleibt der Warte in der Mitte. Und dort, wenn er schweigt, kommt er zu noch ein höherer Tag in der Mitte. Und dort hat er mit Kohl Rachmen, die Rachmen, was er ist, Mamschuch auf sich, mit dem Schweigen, kann er nicht bekommen, kann er ihm auf, kann er ihm weg nicht. In der Meile, der eine Name, wisst ihr, am Zirkern, von dem sehr gerecht, aber das ist verpasst, an der Kinder von Achnur, es ist verpasst, an der Kinder von Rachmen, wo du kannst sie kommen, nach mir zu sagen, in der Mitte. Kida du, was er hier, lass es eine Nicke, häusig, ja. כי כאן ריה לעשת איני בלכוח, לא יקיין רואי סדובה ואיני ריה לעשת. רואי סבלכוח הניקח חזיקות שצורך לסחזיק נגד מידויסו. הגוליין היא למה שמחו כגוי חוזק אותו, כשגולה מצד זכוי סמאס את טובים. איני מנגולה למה שמוי, תום חלקיק אף זה שמוי, את משתויגן לסגשפת, את משם הווי, את שוסלייזן כדו. אפס עם ניגולם אפילו עם עיני עם ליגול ואמוס ניגולם למען שמוי הגודוי ולדגי טוב אף משם אקר זה יגול עיני מהיילו למען שמייך אפילו עין אנחנו עיני עם ליגול פבוס כי גויל חוזק וסחזיק על מידי סכו משאף הזו קוי וזן רחנו מן אוס לייזן ידי שקים אפילו זה נשאר זה מביא דיג דיג משהו ממוישה לסבור זוכר סיום הזה אשר יצאו עושים במצרים, תפליע גפייג דה קשר, בכל ידעו ספייל תפלות לך, תדעו? תפליע גפייג דה קשר, תפליע גפייג דה קשר, תפליע גפייג דה קשר, שתמשך וזוג את המויש רבי נקל שיקם חול בנאי זומר לי, כיפ מויש רבי נהיית לזוג ונאי זו למצרים, ואי זו נאי זו למצרים, אף שתישה מיד הסדים, כאילו שמרים לגילה, זה דין זוג, אתה מלאף אוס, לייסט לייס, מנוס. אף כשיהיה כאילו הם חיו, מוחז ושוב. אז בוודא יגאה לי בניסן, שאייס רחמם, צריך לבוא בגעת ממים שלוני, דה על הוויילס, ברגע ואופן בטשנו, על שיבה מיירה, וסדוי נסנעס יש גוגס, כית מייצריק להם במים שלוני, וסד שיבה מהווה, שאין זה זוג, יש מדעב זוג. נאם תקשור מהקדוש ברוך אל המוישה קדש לי שיקדיש אל השם מפני שלצד הדין מחיון להקדש כל בחור שבו לכל בחור במצרים לבחור יסוע גור ובמאי לקימצא לבשף אז אתם גאים לבחור את גאה גפר בחור את החלו זה גאים לבחור את קימצא לכם ובחורים בנוקפוי אס מצרים ואז בוטייני היצל בדרך כלל מזה את אמור המלך גייט וזבור ששתיית מווייק פרסט מנווייק מרמת פרסקת וקיק נשלחת וקיק נשליג זה מלך גייט פרסט מנה לסווייק עד המלך יגנגע למצרים יגמין בנוקפץ מצרים עד הקביוך אני ולא עם מלך יש בנוקפץ מצרים את אלה סגרוף ולחץ ולינס מדון יש גלוף וזבור טייני היצ מוס אגרס וחשיב וזה דף נפנדים עוד המלך גייט, טרסקט רעלה סווק, נלוסטי שתי מגונש, ואיז בוטאי נהיץ, ולחשוין זה, ודו בסרח שיבס, מה מגהד במשך. זאת, נאם צי קשור מהקודש ברוך אל המויש שקדש לי, שיקדיש אל השם, ושצד הדין, וחיום להג לכל בכור. שחו לכל בכור מצרים, בכור יסור גואל, אוי שאוי יגיעו לשיום אלו יסור, וכזה דח ארד, ושם ריאם לי גואל. כן, זאת אומרת, זאת אומרת, זאת אומרת, אני אמין שכן זכה לב, נוסע יש כדף ומדף מרוסה, יום, שגיש מיס, ואין מיימו מאז, פעם אוס לי, זה לא תוך נוח רחמן, מיימו מגיד כזה, מתוך שם סוך שם מה, זה הגדם להם מויש, הקדום הזויס, איזה חן כדר לך, וואי, זה מוסיגה כאן, זה שבא, הגעת מהם, פנת שיב, ולא חד בצעים למה,
זוכר עשוי מזה אשר יצאו אתכם ממצרים, שהשם זוכר יציא אתכם בחודש ניסן, ותשכנת מחנה תשרי ותשרי עוד בית צור, ותשכנת הרוס נעים כדור, ותשדף מחנה ניסן וחודש הרחנו, עוד בחודש יגיד הוציא השם, לאילם קימצח אכניש, נעד בשפט מגלגן עם שם אקי, התקציג בקצה זעם הדרייג ולכן הרוס נעים וברצק תשתן, עשי קימצח עד יגן סזח, דוקטר היינה שאוי צורך לסחזיק על מדויסים, נמצא מזה היכוכה שלאי הוי ראים ליגוים, והקודש ברוך יעושה להם נס, פורק בחוי למצרים, גור בחוי ליסוף, ושיב לא יהיה להם פיסחים פה, להושב על המצווה, זו יתלהג תשקוע בחור, וזדף החגים, מבגון השלדיק, זה צריך מגיקים, אין ממזון, וכיבה שלאי ראים לגילה, והקודש ברוך יעושה להם נס, פורק בחוי למצרים, גור בחוי ליסוף, עדין לא יסנו להג תשקוע בחור לשם. זה יביא רפוסיק הנאל, צריך כדי אשת הקשר. למה לא יישא למה זה, למה זה שלחתוני, ווסה את מוישה רבייני, אז הוא יצא בשפר. כי הכלל, כי מוישה רבייני, לא בשבילם הוא תומד דוביק בשם. וראו תומד גדילס, הבוירי יסבור בכי, שעשייכו, איך שכל הוא אוילמס, אויסם בעיימה, וירי רצוין בוירי, ממאמינם תומד לדיבר הבוירי ברוכי. עין פרשס ישראל, פוסק ביום השם המוישה, נמצא מוישה רבייני תמו תמיה גדולה על ישראל. היכם אינם מאמינים בדבר הבוי לבורכי. ובשאף הזוג צא השם על הקר וסחם שירוי צליג אלוי שמעבדס מצרים. וישראל במצרים הוי מקפנה ימינה. ולא המיני כל כך לדבר המוישה רבייני מפי השם. ואום לא ישפט השם. אבל זה גדשיג, בואי לזה לזור, בעין המוישה. יחרד ורד אופנם בשפן, כאינם ולשהן. איך יהיה אודם באוילם שלו ימם בדברי הבוירי יסבורך. ויש שם מוישה אל השם, לא מראה אויסה לאום הזה, ווססת זה גמחת זה שלך. ווססת זה רנג בקנזר נדרי גמצב זוכתם. לא מראה אויסה לאום הזה, לא מראה נסעת להם יצהור גודל כל כך. כדומרי נרמו לדלת דבורם נסמותי, איך בהם יצהור. למה עושה למה זה? למה נסתת להם יצהורי גודל שלו ימיני לדבריכו? ואוי דהיק שלו, למה זה שלחתוני? למה שלחתוי? שאני אני יוכל לזבור, זה כן עשי שיקיק. זאת אילה היא זו שיהיה אודם באוילם שלו ימי ומין השניים לדבריכו. איך כן יש בכלל מסי זן הזעזח? עם כל זה, אבל יש רבי דפרנס יידיש הקינדה, אתה לכן זו קינדה לך, איך ראי זה וייז, אני גילה, אני אכלית לך, אני אקיב את צחק, אני גלעד כנבון שלה, את שיין גזול, זוכר שם מזה, שוכר ממצרים, בכוי זיגות, ומה חצריים נבחר וייז, אני גילה, אתה לכן זו תלון הפוסיק. וזה יביר הפוסיק בתהילה. מה גודלי מסך הוא השם, או את עומקי מה שבסך הוא ישבר לו יידו, יחסיל לא יובן הזויס, שכאינו מדוד המלך הקודש בוכי. ואלת פרייטך, אוי פסמה גוד למעשה איך הוא השם, איז מויד עום כמה שעושה, נורא כסיל לא יובן הזויס. כאינו כאין לך סנג'ויסן, זה ואלת אמור שלך, שמשקות לזה את נוזון, אמת אמור גפי את אימן צנוף הטיול, אין הקור האטומית מנמרן גפיר. אה, גוי זה גביר, גימא פרופונט, אבל אני גבול קצת לסלחן, אבל אני גפיר, דרך זה יצא בליצ'ית להם פלחדו, להם פלחדות, ואתם אל צמאז מן, יש את זה דוד גאי תרן, דוד קים תרוז, דוד גאי תדוד, דוד ואת כוח צריכת, דוד בק צריכת. ואה, שו צעת, אני אשתה הייתם קיק נעליים מן הגוילים, אהו נמנה יהודה, אבל זה אלס מסו. פעה דתיים, הם פעה בגאי תרוז, זה את הצוואי גרוי סקנפ לך, גרינם את הרויטה. פרק תזוג נבוס את זה גרינם את הרויטה בו, זאת אומרת, אז הוא נראה שהוא צעד דרייק וזוכתי אופי שטר, הוא אומר, פינק די גרינה מדרויטה, זוכתי וסטפה שטיין, זוכתי, זה זהו בזך, זה פשימי שכב, זוכתי, מה גודלי מעשה, מה עומקי מעך שבשה, איך עוד איך הוא חנבייס, תראות שפרק משתוב דגרינה, משתוב דרויטה, מה פשוט צפי, השטיין גורי, זוכתי. דה כסיל, אה, מה איתה, כן, שיהיו, עד שיהיו, הפסיין קש, עד שיהיו, זוכתי. נשבע לו יעידו, הכסיל לו יובן הזויס, אה, רצחם, כן, יהיו, פשפה שטיין. ככה מדובר המלך לבשום הקדוש ברוכי באמס מה שבורי כל האוילם אז אין זה חידיש אצלו כי בריח פיו כל צבוע בורו אבל זה חידיש מדובר המלך עשה הקדוש ברוכי שכילו רוכני בלתי הסוגר אין לפונו רק טוב
Jivre Udam Schlajuven Gdelesech und Oesech. Das stimmt. Das ist die ganze Geschäfte. Wie kann sein, als ein Beschäfer beschafft ein Mensch und geht ihm noch zu uns und fülle mit ihm noch und der Mensch geht noch verkehrt. Das stimmt nicht. Jeder stellt sich auf ein Geschäft, stellt sich auf ein Mäusen. Jetzt kann man ihm jetzt noch ein Schmeck, er halt nicht mit dem Lasten im Fuhren, mit dem Sinn, mit dem Wohnen. Und du, der Beschäfer fährt eine Welt, sagt er, mein Gott, nicht mehr sehr gut. אז בוא, זה לא סחרים דיין, אז זה לך כסיס, זה לך בז, וזה חיים לשון מסק אצלם בכלל, עדי בסדו בכלל, וזה אבת הזכת. וכתדו סת גרחי, והכי נשאר של הקושבור, שכאילו רוחם בלתי הסוג, מוי שרבייני, זה תחכן לך נשגעי, לא מזה שלחתו, נחכן לסי שיקיק, אז עזר, אז מן שמיל נשגעי, זה תדי בשפע, וזה כסתי לסיקיק, נשא די קיקסי, דאז תכן ועד תגיד שפע, זכתו. ויבר אודם של היום כדי לסכנו לסכו זה עלינו, אז מה גודלי מסכו השם כי כבר סגלוי זה בשייך לביסט מועד אום כי מח של סכו שאתה כאילו רוח מבלתי מוסק ואין לפדך דו ורע כלל וברוס אודם זה בשף נמן ששבר לו יאי בכלל לחסיר לו יובן זו איזה גדול עסקו שעתו כאילו גודה ונוירו כי וגרויס דביסט אדמה, אז זה בשף נמן שבל דסליב נמן שבל דסליב דבר שני שום ומשמיס איכות, איכות, איכות יאי דרעי נזוי וזיד זה חשיב את זה בואי לכלום ולגוד כך ספציפיקו את הלוואי זו מליפו נמגרסטן צדיק ודבשף את ליב נמגרסטן ראשי נמצא כבר ביאנו שמוישה היק ששני קישס איש לה השם מזבור אמר ששאלת לא משלח תוני דיוד יפרק סמך מוסף סמגיר ראשי דיקן ששיק נגדה לחזך אני מה אישב לכו עד תסירה ואין בראשם לא יבא מוחמס למד אלף מלוך לא תהיה מני כמני גדול צריך להליק כל אחד ואיך כפי שיחלו מה ששאלת למה לא יעשה למה זה מה ישכם להיות חזוקי ישאל לכם זה אל צריך חשבון אמרנו חזוק תשם תארי תארי זוק אז תארי זוק דדור של מצרים זה סוגי נזל בדור הפלוגה נזל בדור של מבל דנשומס ויש פאק כבוס התויר עצב שפי גבולת נחה תיקון וווס הארטיקון הזה זה גמח, הצהרה הנגפית עם מצרים, ממת השער לתימה, זה גדרי. אז הוא אומר, אתה מול גמח הארטיקון, פורט רדרוי למנדר הפלט, סמח עם תיקונים. יש טפס עם ממת השער לתימה, אני אומר, זה פסחים, אז בשפע הרע הנגפית. נו, דו זוגת, התיקון איז, ווס זה גם זה דו עמד, ווס זה גם זה דו הפלוגה, וגם זה דו עמד, גם דו הפלוגה, אידך מי הוויה שאשמה בקוילוי. Die ganze Dauermagen und Dauerfluge, der Keuche, wo jetzt im Jude aus ist, der Heil, der See. Weil Schemt war Kursuk mit der Angelegt in Mitzrayim, in Memte, Schare, Tim, wo es ist ein Memte, es können sein Memschuren. So wenn man nimmt es raus bei dem Mem, was man nicht kennt, Memschuren, mit der Hunken zu bauen, aber nein, gib ich mich an Eiz allein. Wir schaffen der Angelegt in alle Memte, Schuren, können die Menschen wissen, und der Baal Schem, als ich du kann ein Schar, was er gitzlich kann Eiz ohne Beschäferin. Deze de vrees mag lama de oisu, als er niet meisje nog een kebiot gaat zoeken, je schaal gemerkt, hoe ze razen, als hij alleen om zich kan schimmig is, die jede zaak wat ze hebben, is nou wat vier gizet, zoekt hij. Kja, nee, reutze lehales, judia gaat zoeken, en ik neem ze nog een memschurim, is nou wat ze gaan gered, dat ze kunnen zich alleen uitzien. Maar gizet een ganse memtest, is om alle mizam, een ganse joda gaat zoeken. Lehave al mi doisov, is boer, is on ispunen. רחמה, עשו למכל מהכל יסורו מהכל.